Then I went again. Well, he said the spiritual dimension. The one who got most hot. How precious somehow. I'm important in the world. So I became a family. Everyone else was astonished. הרב ידידיה אזרחיין מכהן כרב הראשי לקהילת יוצאי איראן בניו יורק. ב-1979, זמן קצר לאחר נפילת השאה, נבחר לכהן כרבה הראשי של הקהילה היהודית באיראן וכאיש הקשר עם המשטר האסלאמי החדש. באותו זמן, אנשי שגרירות אמריקאים לקחו אותם בשבי, והיו תחת השלטון. ואז כמה חודשים שעבר החליטו להביא שני כומרים מטעם האום לבוא לבקר אצל השבויים. ואז מטעם, אני לא יודע איזה ארגון באמריקה, לחסו על האום שגם כן יהיה רב אחד. ‫לפני שהיו בתוך השבועים ‫שלושה יהודים. ‫והסכימו לזה, אבל היה תנאי אחד ‫שהכומרים והרבי, הרב שבא, ‫לא יהיה אמריקאי ולא יהיה ישראלי. ‫אז הסכימו, בחרו בשני כומרים, ‫אחד מלבנון ואחד מסוריה, ‫והרב ממקסיקו סיטי. ‫הרב אברהם הרשברג. זכרונו לברכה. הרב הרשברג, אברהם מרדכי הרשברג, הוא היה הרב הראשי של מקסיקו סיטי. והוא היו יחסים טובים עם אמריקה הלטינית. הסכימו על זה. דבר מאוד מעניין, אני רוצה להסביר לכם, וזה צריך להיות בהיסטוריה, בזמן שהסכימו לבוא אנשים האלה, הרב ושני כומרים, היה בקיץ. הרב הרשברג הולך לאצל הרבי. ואומר, רבי, אני רוצה ללכת לאיראן, ככה וככה, באתי לקבל ברכה, והמלצה מה לעשות, איך לעשות. הרבי אומר לו, לך ותדליק להם נר של חנוכה. בסך הקיץ, נר של חנוכה, הוא לא ידע מה הולך, מה שומע. אבל מתוך הכבוד, לא שאל, אומר, מה, עכשיו חנוכה? איך חנוכה? עובר זה. היה קרה פנצ'ר, לא הסליחו לשלוח. היה איזה מסע ומתן בין איראן, משרד החוץ ובין אמריקאים, ואום נמשך עד חודש כסלף. בחודש כסלף, 12 או 13 בכסלף, אני קיבלתי הודעה ממשרד החוץ איראני, שחכם אחד, רב אחד, הוא יבוא מטעם האום, והוא ביקש שאנחנו נכין לו הכל כושר. אני לא יודעים מה זה, אז אמרתי, אל תדאגו. הכל יהיה מוכן ומוזמן בשבילו, ואני מארח אותו, הכל על חשבון של הקהילה, אנחנו מכינים לו את האוכל, וכל הדברים האלה, אני מקבל אותו בשדה התעופה, תחת השגחת שלכם, וזה נהיה אחר כל הזמן, מה שהוא רוצה, אני מכין לו. אז הוא היה ב-23-24 לחודש כסלו, יום לפני חנוכה הם הגיעו. אז הלכו את הכומרים לבקר אצל השבויים האמריקאים, והרב לבקר אצל שלושה היהודים שבתוכם. והרב הרשברג הדליק נר שני של חנוכה. ואז אנחנו הבנו מה הדבר שחשב רבי, לך ותדליק לכם נר חנוכה באמצע הקיץ.